אני לפני שהגעתי אליך, אני האמנתי בקרמה. והאמונה הזאת גרמה לי אפילו לרצות לסבול, כי אני חשבתי שיהיה לי יותר טוב, כאילו הייתה סיבה. אתה כאן מדבר על דרך שאפילו אתה רוצה לסבול בלי סיבה. זאת אומרת, שהדבר האלה עצמו, לא בגלל. אני אלך לטייל. מה? אני אלך לטייל, לדעתי. לטייל. תגיד למה שאת רוצה לשאול, אז תתקשרי ואני אצטרף לשיחה. אז השאלה שלי, כאילו ממצב כזה שהייתי בו, שאני מרגישה שהאמונה הזאת מאוד חזקה. מה השאלה שלך? מה השאלה שלך? שיש לי אמונה מאוד חזקה בקרמה. אוקיי. זאת אומרת שזה מין אינטרס כזה. זה נכון, גם אני אמין בקרמה. נכון, גם אני אמין בקרמה. אז מה הבעיה בקרמה? לא שיש בעיה, אבל כאילו הדרך שלך זה כאילו נשמע. מה? אתה עושה משהו לשמו, לא בגלל מה משהו. מה פתאום? שום דבר שאני עושה זה לא לשם, לא לשמו. מה זאת אומרת? אתה מבין מה את שואלת? מה את שואלת? אותו שואלת, דרך אגב. אבל לא שם? מה השאלה? בגלל שאני מאמינה בקרמה, אז הנטייה שלי לעשות דברים בגלל משהו. גם אני מאמין בקרמה וגם אני עושה דברים בגלל משהו. סיבה ותוצאה. כמוני. עד כאן אנחנו אותו דבר. עכשיו איך מגיעים למצב שזה לא סיבה ותוצאה? כאילו כל דבר הוא בפני עצמו. את רוצה להגיע למצב שכל דבר הוא בפני עצמו? שיהיה את כל הפרספקטיבה. אוקיי. אז מה את שואלת? איך את יכולה להגיע למצב ש... שלעשות דברים ללא אינטרס, ללא סיבה כאילו. אוקיי, עכשיו את רוצה שלא יהיה לך שום אינטרס, או שהאינטרס שיש לך לא ישפיע עלייך בביצוע של מה שאת עושה? תראי, קודם כל אם לא יהיה לך שום אינטרס, ותעשי דברים, אז כנראה שאת עושה אותם בלי אינטרס. נכון? זאת אומרת, אפשרות אחת זה להיפטר מהאינטרס. אפשרות שנייה, זה למלא את האינטרס שלך בכל דבר. מה זאת אומרת למלא את האינטרס? אחד זה שלא יהיה לך אינטרס, שתיים זה שלא משנה מה האינטרס שלך, שכל דבר יוכל למלא לך את כל האינטרסים שלך. ואת הבדי אינטרס הבנת? מה זה בכלל? מה זה בכלל? מה זה משנה מה זה בכלל? מה זה משנה מה זה בכלל? אתה אומר שאלה שאני לא יודע מה אתה אומר. זה לא מעניין אפילו, גם אותי זה לא מעניין. זה לא משנה מה אנחנו קוראים לזה בכלל. אני מסביר לך עוד פעם. את שואלת שאלה, איך את יכולה לעשות משהו בלי שום אינטרס, נכון? זאת השאלה? כן, כאילו הצד השני. תני דוגמה, תני דוגמה, לדוגמה. את רוצה להגיע למצב שאת... נגיד, אני רוצה, אני באה לכאן, לא בשביל ללמוד אולי, בשביל להיות כאן. אוקיי. נגיד. כמו שזה קצת לא מדויק. כי אין בעיה. לא, ולמה את הולכת בדרך? כדי ללכת בדרך? לא, בשביל הגוף, אתה מבין כל מה שאני עושה, לבריאות. זה בשביל משהו אחר. כל מה שאני עושה, אני מגלה שאני אעשה את זה בשביל משהו. את רוצה להתחיל לעשות דברים בשביל העשייה עצמה. טוב, זה לא את החלון. בבקשה. שמה. אוקיי, את שואלת איך את יכולה להגיע למצב שאת עושה משהו בשביל הדבר עצמו. לדוגמה, נגיד שאת רוצה להכין סלט, אז... את קמה מהכיסא כדי לקום מהכיסא. בוא נגיד שאת רוצה להכין סלט, אז את קמה מהכיסא, הולכת למטבח, לוקחת סכין, פותחת את המקרר, מוציאה, חותכת, מכינה. את רוצה את כל האלף פעולות האלה, ויש פה אלפי פעולות, כי הוזזת את האצבע, פתחת את הדלת, כל אחד, זה אלף, יש פה אלף פעולות. אני אומרת, איך את יכולה להגיע למצב שכל פעולה עשית אותה כדי לעשות אותה. בכלל לא בשביל שום אינטרס. זה מה שאת שואלת? כן, בכלל יש מצב כזה, אני גם לא יודעת. אני לא רואה את זה. בואי נחשוב, איך זה יכול להיות? אפשרות אחת, זה אולי אם לא יהיה לך שום אינטרס, שום נושא, אין לך שום אינטרס, ואז כשאין שום אינטרס, אם בכל זאת תחליטי לעשות משהו, אז את עושה אותו בלי שום אינטרס. זה הגיוני לך? כן, אבל מדי אם אני רואה שיש לי אינטרסים. אני עייפה, אני רוצה לאכול, אני רוצה... לא, אולי אני אומר, לא, את רוצה לדעת איך מגיעים לזה. אז יכול להיות שאם לא יהיה לך שום אינטרס, אז את תתחילי לעשות דברים בשביל העשייה עצמה, ולא בשביל האינטרס. זה לא אינטרס? זה לא אינטרס? לא, סבבה, זה אינטרס, אבל הדבר עצמו הוא האינטרס.
כאילו, אני עושה את הדבר למען הדבר. יש אינטרס, ברור שיש אינטרס, אבל זה למען הדבר עצמו, זה לא למען דבר אחר. כן, אתה כל דבר עושה בשביל משהו שיקרה בעתיד, לא בשביל אותו רגע. כל פעולה שאתה עושה, אתה עושה אותה בשביל משהו שיקרה לך ברגע הבא. אתה עושה פעולה כדי שברגע הבא יהיה משהו שונה מעכשיו. אבל אתה לא עושה את הפעולה בשביל שאתה רוצה לעשות את הפעולה. אם אומרים לך, בעוד רגע אתה נעלם, היית ממשיך לעשות פעולות, נגיד שיש לך עוד רגע אחד אחרון, כאילו 1, 2, 3, כאילו 0, אין יותר אתה, לא קיים. ועכשיו אתה רואה בשעון, יש לך עוד שנייה אחת לסיום. אתה ממשיך לשנות משהו? לא, בשביל מה? דרך כלל נעלם, נכון? מסתדר, בטוח להתאם, אני מסתדר. הבנתם בדימוי? כן. נגיד שאומרים לך, כאילו עוד כמה... לא, נגיד שאומרים, לא, לא כל כך, נגיד שאומרים לך במציאות, אומרים לך, ספירה לאחור החלה, ואת בטוחה ב-100% שכשזה מראה 0, התודעה שלך נמחקת. לא חיים אחרי החיים ולא חיים אחרי המוות. אין תודעה, נמחק, זהו. זאת אומרת, לא משנה מה עשית עכשיו, זה לא משפיע בשום צורה שהיא על מה שיקרה לך בעוד יותר משנייה. השאלה היא עדיין ברגע האחרון של החיים, היא אומרת, רגע, רגע, תוזיז את הכיסא שמאלה. בשביל מה תוזיז את הכיסא שמאלה? מה זה ייתן לי? עכשיו בואי נגיד אפילו שכלב נושך אותך. בשביל מה ללחם בו? בכל מקרה בעוד שנייה אני כבר לא ייהנה מה... טוב, שנשוך אותי עוד שנייה, שנשוך אותי עוד שנייה, מה קרה? כאילו, למה לי להתאמץ בכלל? זאת אומרת, והיא שואלת איך היא יכולה להגיע למצב. עכשיו, בוא נניח שבן אדם אומרים לו בעוד שנייה אתה נעלם. והוא אומר, אוקיי, בשנייה האחרונה של החיים שלי אני רוצה לעשות פעולה. נגיד הוא מזיז את הכיסא שמאלה, דוגמה. זאת אומרת שמבחינתו, אם הוא היה בטוח שהוא בעוד רגע נעלם, ובכל זאת הוא מזיז את הכיסא שמאלה, כנראה שמבחינתו להזיז את הכיסא שמאלה זה כל כך חשוב, כאילו זה תכלית, זה כאילו זה מושלם בפני עצמו, כי הוא לא מחפש מעבר לזה, כי אין מעבר לזה, זהו. זה כאילו וזהו. ומבחינתו זה מושלם. כאילו הוא אומר, אני רוצה שהכיסא יהיה שם, וזה מה שאני רוצה. ככה אני רוצה, זה ימלא את רצוני, בלי שום סיבה מעבר לזה. עכשיו, מי שעושה פעולות ברמה כזאת, אז הוא תמיד מרוצה ב-100%. כי כל פעולה שהוא עושה, הוא מרוצה במציאות ב-100%, כי הוא לא מחכה לרגע הבא. נגיד, בן אדם אומר, אני מזיז את הכיסא לפה כדי שמישהו יוכל לשבת עליו. ולמה אני רוצה שהוא יוכל לשבת עליו? כדי שככה. ולמה זה? כדי שככה. ולמה זה? אז הוא אף פעם לא מגיע, טוב, ומה אתה רוצה בסוף? אז אף פעם לא מגיע לסוף. אבל לא נוכחו. נניח רגידן, שרוקד, הוא עושה את זה בשביל הריקוד עכשיו, הוא לא עושה את זה בשביל הריקוד. ולמה הוא רוקד עכשיו? הוא עושה לו טוב. אז זה לא בשביל הריקוד. רגע, מה עושה לו טוב? רגע, מה עושה לו טוב? עצם הריקוד או... הדימוי העצמי שיוצא לו מהריקוד, או מה הוא יחשוב על עצמו ש... אבל איזה רגדן, יש רגדן שעצם התנועה שלו, בעצם ה... אבל שהוא מוכן לבד, אבל שהוא מוכן לבד, שהוא... אני לא מסכים איתך. אבל רגע, רגע, רגע. אני לא מסכים איתך. אתה רגע משהו? כשאתה שואל אותו למה, אתה מחייב את זה שיש סיבה. אתה מחייב את זה שיש סיבה. ואם אתה חושב שיש סיבה, אז כאילו, מהצד הזה, היא לא יכולה לעשות את מה שהיא באה מקודם. לא הבנתי מה אמרתי בכלל. אתה שואל למה? מי שאל למה? אתה. מי שאלתי למה? כן. אתה שאלתי למה? שאלתי. יש וידאו. אני דומה שאלתי למה? מה שאלתי למה? מה שאלתי? שאלת למה הוא רוקד? את בועז. לא שאלתי למה הוא רוקד. אני יודע, אני אסביר לך למה הוא רוקד. למה הוא רוקד? לא שואל למה הוא רוקד, אני אסביר לך למה הוא רוקד. תקשיב. אבל להפתיע אותך, אני רוקד טוב. תקשיב. בן אדם יכול לחשוב רק מחשבה אחת ברגע אחד. אנחנו מסכימים על זה? יפה, עכשיו, ברגע שהוא רוקד, מה זה ריקוד? נגיד שאתה אומר, הוא נהנה מעצם הריקוד, אוקיי? אבל נהנה מעצם הריקוד זה קורה בשני רגעים, זה לא קורה ברגע אחד. נגיד, מה זה ריקוד? להוזיז את הרגל שמאלה, ואז המוח מקבל את האינפורמציה, הוזזתי את הרגל שמאלה, ואז וואלה, איזה כיף לי. אבל בשנייה שחשבת, אני עכשיו עושה משהו, תראה, יש דברים שקורים מעצמם. אבל כשאתה עושה את הפעולה, אתה אומר, אני עכשיו הולך לעשות משהו, בשנייה שהמוח שלך מרוכז במה שאתה עושה, זה בשביל זה שאחרי שתעשה, אתה תקבל את הצ'ק של טוב לי שעשיתי. אבל זה קורה שנייה אחרי, זה לא קורה תוך כדי שאתה מרוכז במה שאתה עושה. אבל יש גם ריכוז שאתה מתמזג ולא עושה כאילו.
אתה הבנת מה אמרתי? אני הבנתי את זה, אבל אני לא מסכים לצפות. עובדתית, בוא תחשוב עובדתית. שבן אדם נגיד עושה משהו. כשהוא עושה, הוא מרוכז במה שהוא עושה. לא יכול להיות שהוא נהנה מזה גם באיזשהו... אי אפשר באותו שנייה, זה תמיד בשנייה אחרי זה. אני עושה, ואני נהנה מזה שאני עושה, זה בשתי שניות. אתה חושב שיש עולם אחד של סיבות, וזה עולם אחד של תוצאות. לא, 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 לא. שזה רגע אחד של סיבות. כל סיבה היא גם תוצאה והיא גם סיבה. וכל תוצאה היא גם סיבה, כל סיבה היא גם תוצאה. אבל זה נושא אחר. פרקטית, כל פעולה שאתה עושה, תן עכשיו דוגמה, נגיד, תגרד את הרגל. נגיד, נגיד שאני גרד איתך הרגל ואתה מגרד את הרגל. אתה אומר, אני נהנה לגרד את הרגל, דוגמה. ככה נהיה ביטוחים שאתה לא עושה עוד רעשים אחרים מיד. תסתכל, נגיד שהוא היה מגרד את הרגל ואומר אני נהנה לגרד את הרגל. אבל כשהוא מתרכז, תראה, אם הוא לא מתרכז במה שהוא עושה, אז הוא לא עושה. אבל כשהוא עושה, אז המוח שלו לא מרוכז על מה יצא לו מזה שהוא עושה. הוא לא מרוכז אפילו בתחושה מרוכז. עכשיו אני עושה ככה, ואז המוח בודק מה התחושה שיצאה, ואז אני רוצה את התחושה הזאת או לא רוצה אותה, רוצה אותה, טוב לי. אבל זה בכמה רגעים שונים, למרות שסובר את בשנייה, אבל בשנייה הזאת יש 10,000 רגעים, 100,000 רגעים. אתה מבין? זה לא בדיוק באותו רגע. באותו רגע שהמוח עשה ככה, היה, זה שנייה, אבל בשנייה הזאת זה אני עושה ככה. אוקיי, מה אני מרגיש? או טוב, אני רוצה את זה, אוקיי. אבל כשעשית את הפעולה, באותו שנייה, לא... הפעולה כשעצמה, מה היא נותנת? הפעולה כשעצמה לא נותנת לך כלום. זה בעצם רק הפרשנות שלי את התנועה הזאת. אחרי. אחרי, נכון. אבל יותר מזה, הרקדן רוקד, בוא נגיד שזה באותו רגע. אוקיי, הרקדן רוקד בשביל התחושה הטובה שתהיה לו מהריקוד. זאת אומרת, הוא לא רוקד למען הריקוד, הוא רוקד בשביל התחושה שתהיה לו מהריקוד. זאת אומרת, לא יצויר שהוא יכול לשבת על הכיסא להרגיש את אותו תחושה, הייתי אומר לו, האם עדיין היית ממשיך לזוז כמו משוגע? מה פתאום, בשביל מה לי? אז הוא אומר, לא, אז למה אתה רוקד? כי הריקוד עושה לי טוב. אוקיי, אז אתה לא נהנה מהריקוד, אתה נהנה מהטוב שהוא נותן לך. רק לא יצויר שהריקוד לא היה משנה את המצב רוח שלך, עדיין אתה ממשיך לרקוד. לא יצויר שהיית רוקד, וזה לא היה משנה לאף אחד, בשום מקום, בשום זמן, שום דבר, כולל לא לעצמך. עדיין היית רוקד. לא. כן. אז אתה לא נהנה מעצם הריקוד. אתה כן. אני שמח בשבילך, הוא לא. למה לא? כן. כי אתה, אני מבין את ההקש. למה לא? מה שאלת למה לא? אה? שאלת למה לא? מה זה למה לא? כשאתה שאלת למה לא, זה מראה שאתה לא מסכים עם מה שאמרת. כי למה לא, אתה בעצם מחפש את הסיבה שלי. אבל אם אתה חושב שאפשר לעשות בשביל הדבר עצמו, אז למה אתה שואל אותי למה? אבל יש פעם עליו, מי אמרו? את בונת, את בונת, מה השכל שיש מאחורה, למה לא, זה היפוך למה שרצית להגיד קודם. יש את העשייה, לשם העשייה בלבד. יש משהו בספר של הפרק, נכון, אבל אף אחד לא עושה לשם העשייה. למה אם אתה עושה לשם העשייה? לא, אבל... בשביל התועלת הרגשית שתצא לו מהעשייה. אבל בוא ניקח את הנייח הרגדן עכשיו שהוא עוקד ניקוד של שעה, בסדר? עכשיו הוא עוקד, תחלק את זה לשניות, אני לא יודע, אז הוא עוקד לשנייה וזה... בוא נגיד שכל השעה... לא, בוא נניח שכל השעה הזאת זה... נגיד להתייחס לזה כלחידה אחת אפילו. בוא נניח לבית השעה כלחידה אחת. הוא רוקד, ובמהלך הזמן שהוא רוקד, הוא גם נהנה מהריקוד. בזמן, כמו שהוא לא יכול לעשות, הוא יכול לעשות מחשבה אחת בזמנים, הוא לא יכול לעשות שתי דבר. הוא אף פעם לא נהנה מהריקוד עצמו, בכל מקרה. אוקיי, עכשיו נניח שהוא נהנה שם נהנה. הוא אף פעם לא נהנה מהריקוד עצמו. אבל אם אתה אומר הריקוד שלו... אתה יכול לתת לדבר איתו. אבל נניח שהוא נהנה שעכשיו הוא נהנה. נהנה לשנייה... אתה רוצה לרשום שאלות? לא, אני זוכר אותה, אני מסודר. נו, כן. הוא נהנה לשנייה אחת בזמן הריקוד. הולך רוקד שעה, ובזמן הריקוד הוא נהנה שנייה אחת. באותה שנייה הוא המשיך לרקוד, הוא לא עשה את הריקוד. הוא לא המשיך לרקוד. הוא המשיך לרקוד. הגוף שלו המשיך לרקוד, אבל הוא לא היה מרוכז בריקוד. הוא רקד לשם הריקוד. אבל הוא לא היה מרוכז בריקוד. אבל הוא רקד. גם הדם שלי זורם בגוף, אבל אני לא מזרים אותו. המוח שלי לא עשיתי. כשעשיתי, זה לא... כשעשיתי... אביב. טוב, זה סתם בצורה. סימנים. תראה, בוא נלך על משהו אחר, אוקיי? שהוא רוקד, בוא נניח שתוך כדי שהוא רוקד הוא נהנה. אבל האם הוא נהנה מעצם הריקוד? זאת אומרת, אתה אומר, עצם הריקוד מביא לו הנאה. אנחנו נהנה מהשנייה הקודמת שהוא רוקד. לא, אני עברתי כבר נושא אחר אנחנו עכשיו, במשהו אחר. נגיד שהוא רוקד. מה זה ריקוד?
להזיז את הרגל בצורה מסוימת. עכשיו, להזיז את הרגל בצורה מסוימת, יש לזה משמעות? מה המשמעות של זה? כן, לפעמים הצורות, בטח. כשאתה רוקד, אתה עושה צורות, יש שנה? עצם הצורה. עצם הצורה, רגע. ואם היו אומרים לבן אדם, לא משנה איזה צורה תעשה, דוגמה, בוא נגיד ריקוד, מה הוא עשה בו? נגיד זה הבן אדם, דוגמה. ריקוד הישיבה, הכיסא. הוא רקד, תסתכלי, זה הרגליים שלו, הוא רקד, הוזיז את הרגל מפה לפה. עכשיו, בוא נניח עכשיו שהוא הוזיז את הרגל, עכשיו. אם הייתי אומר לו, הפעולה הזאת, שינוי הצורה הזה, לא מביא לאף אחד, לא משנה במציאות, שום דבר בשום מקום, בשום זמן, גם לא עבור עצמך, חוץ משינוי הצורה עצמה. זאת אומרת, הצורה משתנה וזהו. ומעבר לזה, אין לזה שום משמעות נוספת. גם היה אומר, אני רוצה להזיז את הרגל ימינה. מה תתרקסי? אתה תפסיק עם הקן שלך. אל תתרקסי. בסביל מה שזה? יפה! זאת בדיוק, זה מה שאני אומר, שהוא לא נהנה מעצם העשייה. תקשיבי, ליהנות מעצם העשייה. ליהנות מעצם העשייה, פירושו, להפוך את ה... אני הולך להגיד אפשרי ומחויב. ליהנות מעצם העשייה, פירושו, להפוך את האפשרי למחויב. מה זאת אומרת? אם היה רגע אחרון של חיים, עכשיו אתה אומר, אני אומר לך, אתה רוצה להזיז את הרגל ימינה? מה זה ייתן לי? שהרגל שלך תהיה בצד ימין, אבל מה זה ייתן לי שתהיה בצד ימין? שתהיה בצד ימין, מה זה לא... זה? מחויב שתהיה בצד ימין. אוקיי, עכשיו הרקדן, אם הייתי אומר לו, רגל שלך תהיה בצד ימין, וזה לא נתן לאף אחד שום דבר, בשום הקשר, בשום עניין בזה, חוץ מזה, שרגל שלך יותר בצד ימין. הוא עדיין היה משאיר לרקוד, אבל לא, אבל מה יצא לי מזה? זאת אומרת שעצם הריקוד עצמו, הוא לא חווה אותו כמושלם, הוא חווה אותו כמשמש אותו למשהו נוסף. אבל יש מצב של התבוננות בתנועות? שהרקדן עצמו... לא, אין מצב, אין מצב. קודם הבנת מה אמרתי, לפני יש מצב, מה הבנת? שאם הפעולה היא לא נותנת שום דבר, אז הוא לא יעשה אותה. לא אמרתי את זה. אלא אם כן, אני לא אמרתי את זה, אמרתי משהו, זה דומה. אמרתי משהו אחר, נניח שהרקדן הזה שאת מכירה אותו, שהוא רוקד ונהנה לרקוד. עצם זה שאמרתי ונהנה לרקוד, זה כבר מראה שאולי שהוא לא רוקד סתם. זאת אומרת, לא יצויר שהוא היה רוקד, וזה לא היה משפיע עליו בשום צורה בכלל. ברמה הנגשית הוא נשאר עם אותו בעיה, הוא היה ממשיך לרקוד. בשביל מה? יפה. לעשות משהו למען העשייה, פירושו, למה אני רוקד? כי אני רוצה לרקוד. בלי שום קשר לאם זה ייתן למישהו משהו, אם זה ייתן לי משהו, אם אני אענה מזה, אם אני אסבול מזה, זה לא משנה בכלל. אני עושה את זה כי ככה אני רוצה, וזה לא קשור לשום דבר שהיה, ולשום דבר שיהיה, לא כלפיי ולא כלפי אף אחד אחר, בשום הקשר, בשום עניין. אבל בדרך כלל הרקדן רוקד, כי טוב לו מזה, נהנה מזה, בדרך כלל. נכון, זה אומר שהוא לא רוקד בשביל לרקוד, הוא רוקד בשביל שטוב לו מזה. זה בדיוק מה שאני אומר. הוא לא רוקד כי הוא נהנה לרקוד. לא, הוא רוקד כי הוא נהנה מזה שהוא רוקד. אבל הוא לא נהנה מהריקוד עצמו. זאת אומרת, אם ידמור, תתחיל לעשות ככה סתם. מה יצא לי מזה? אז מה זה משנה לך שאתה מוזיז את הרגל ימינה או שמאלה? לא, כי ימינה, שזה משמעות מסוימת, והמשמעות הזאת... אז אתה לא נהנה מעצם התנועה עצמה. אתה נהנה מה... למה שזה גורם לך להרגיש, נגיד. אז אתה אומר שפעולה נשמע... תראי, תבודדי את מה שהוא עושה ממה שהוא מרגיש, אוקיי? הוא עושה דבר והוא מרגיש משהו. עכשיו, לא יצויר שהוא היה עושה את הדבר והרגש לא היה משתנה, הוא עדיין היה עושה את הדבר. אם הוא היה יודע בוודאות שלא משנה איזה תנועה הוא יעשה, הרגש שלו נשאר רצוף. כאילו הוא לא השתנה בשום צורה, לא בעבר, לא בהווה, לא בעתיד, וזה אפילו לא משנה את הרגש של השכן בשום צורה, שהוא עדיין היה עושה את הפעולה. לא. קוראים לזה פעולה חסרת משמעות. עכשיו, מה המשמעות היחידה של הפעולה? הפעולה עצמה. זאת אומרת, אם אתה מייחס משמעות לעצם הפעולה עצמה, אז יש לזה משמעות. אם אתה לא מייחס משמעות לעצם הפעולה עצמה, אז אין לזה משמעות. עכשיו, לעשות למען העשייה, פירושו למה אני עושה בשביל הפעולה עצמה. אז אם אתה מרגיש מנה טוב, אז זה כבר לא עשייה? מה? אם אתה מרגיש מזה טוב, זה כבר לא? לא, אתה צריך להרגיש טוב מעצם זה שהפעולה נעשתה בלי שום קשר לשום דבר אחר. אז אם אתה מרגיש מזה טוב, זה כבר לא עשייה?
לא שהפעולה נעשתה, בעצם יש שאתה עושה את הפעולה. רגע, אני לא רואה שאינטרסים. תסתכלי, אני רוצה להראות לך דוגמה. את רואה את היד שלי פה? תראה, אני מושיט אותה לפה, לוקח את העת וכותב. עכשיו, היו פה 1,000 פעולות בדרך. עכשיו, בואי תסתכלי עוד פעם. עכשיו, מה זה נקרא לעשות? עכשיו, אם אני רוצה לכתוב משהו, אני מושיט את היד כדי לכתוב. אומרת, למה הושטתי את היד? בשביל לכתוב. עכשיו, מה זה נקרא לעשות לשמה? מה זאת אומרת לעשות את הפעולה שם פעולה? אני עושה ככה. למה עשיתי ככה? כי בא לי לעשות ככה. למה אני עושה ככה? כי בא לי לעשות ככה. זה בכלל לא קשור בשביל לכתוב. ולמה אני עושה ככה? אבל אם זה לשמה, אז למה? תן לי להחזיר את המשפט. כי בא לי לעשות ככה. אבל למה יש תשובה בכלל? ולמה אני עושה ככה? סתם, בא לי לעשות ככה. בלי, לא, בכלל לא מחפש את העת. ולמה אני, למה החזקת אותו? סתם, בא לי להרים אותו. זה בכלל לא קשור לשום דבר נוסף. זה אני רוצה להרים אותו, אין לי שום קשר לשום עניין אחר. ולמה אתה מזיז את היד לפה? ככה, בא לי, אני רוצה שהיד שלי תהיה פה. פה? כן, פה. עכשיו אני רוצה שתהיה פה, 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 עכשיו אני רוצה להפעיל את המשקל ולעשות קו. אבל כל פעולה היא בפני עצמה, זה בכלל לא אחד בשביל השני, זה בשביל עצמו בכלל. וכל דבר הוא מסתמי. לא, מה פתאום מסתמי? יש לו 100% משמעות. להפעיל את המשקל זה כבר היה בשביל קו. לא, טעם שלה, תפרק את זה עוד פעם. דוגמה, נגיד יש עת, העת סגור, אוקיי? אני לוחץ. לא כי אני רוצה שהעת ייפתח, כי אני פשוט רוצה את האצבע להזיז את הצורה שלה. ככה בא לי, בא לי עם האצבע לעשות ככה. זה בכלל לא קשור לעת. זאת אומרת, גם אם הייתי יודע שהעת לא כותב, עדיין הייתי עושה את אותו פעולה. גם אם הייתי יודע שאין עת, עדיין הייתי עושה את אותו פעולה. גם אם הייתי יודע שיש פה קיר, עדיין הייתי מסתובב חצי. מבינה? זה הכוונה. עשית, כאילו, נגיד שעכשיו אני עושה ככה. עכשיו, אם יורים לי, אם היית יודע שפה יש קיר, אין שם כלום, עדיין היית עושה ככה? אם אתה אומר לא, למה שאני עושה ככה? סתם? אז אתה לא נהנית עם הפעולה, אתה בשביל משהו. מה הבנת? שאתה עושה דברים? מי דיבר עליי? אני מסביר לך מה זה נקרא לעשות בשביל העשייה. אוקיי, לעשות דברים, לא בשביל... זה נקרא לעשות בשביל עשייה. נראה לי מאוד... שאלת איך עושים את זה עכשיו. איך עושים? יש שתי אפשרויות. אם לא חסר לך שום דבר בשום צורה שאין לך שום חיסרון, את בכל זאת עושה דברים, מי יודע למה, אוקיי? אז עדיין מתוך רצון, זה אינטרס. לא מתוך רצון, לא. לא? לא. למה לא? אני רוצה להרים את היד. זה לא מתוך רצון. אז מתוך מה זה? מתוך משהו, בלי רצון. בוא נניח שזה מתוך רצון, אבל זה מתוך רצון בלי חיסרון. יש דבר כזה? אם יש דבר כזה, אז יש אפשרות לעשות בשביל העשייה, ולא למען התועלת שתצא ממנה. האם יש דבר כזה? כן, רגע, היא שאלה, איך אפשר להגיע למצב של עשייה למען עשייה? קודם כל הסברתי למה זה עשייה למען עשייה, עכשיו אני מסביר לה איך אפשר לעשות למען עשייה. אפשרות אחת, אם אין לך שום רצון, שום חיסרון, או אם יש לך רצון בלי חיסרון, בלי אינטרס, אז את עושה בשביל עשייה. אתה חייב עולה, אתה מצפה חיסרונות בחיי היום-יום. שאלת איך אפשר? אני מסביר לך במה זה תלוי, יכול להיות שאי אפשר. אני רק מסביר לך, כדי להגיע לזה, צריך 1, 2, 3. ואי אפשר 1, 2, 3, ולכן אי אפשר. זה נושא אחר, אני עכשיו מסביר לך מה צריך בשביל. למה לעשות פעולה לשם עשייה? שאלה מעניינת. נכון. מה, אתה לא מסוגל לראות דברים מושלמים? בעיניך העולם בזה זה חורבן? מה, אתה לא יכול לראות השלמות שיש בפעולה עצמה? זאת אומרת, בשביל לראות השלמות? תראה, תן דוגמה. למה נגיד שאני אעשה ככה? למה נגיד שאני אעשה ככה אם לא בשביל לקחת את העת? כי אני חושב שזה מושלם, שעד שלי תהיה פה. מה זאת אומרת? כי זה מושלם בפני... זה השלמות. המציאות הכי טובה בעולם זה שעד שלי נמצאת פה. לכן אני עושה את זה. אז פעולה לשמה זה בגלל שאני רוצה להפיש שלמות? כי הפעולה עצמה היא מושלמת. כי אתה אומר שלמות המציאות היא הפעולה. איפה הבעיה? הבעיה יותר קשה. שאם אתה עושה את הפעולה לשמה, אז למה אחר כך החלפת אותה? זאת השאלה הקשה. אם אתה עושה מושלם שעד שלי תהיה פה, וואלה, אחור אופטימי, עד פה הוא מושלמות.
אוקיי, אז פתאום החלטת שפה זה מושלם, אבל חשבנו שפה זה מושלם. תחליט, מושלם פה או מושלם שם? מושלם בשנית איזה. טוב, טוב, תשכנע את עצמך בסיפור הזה. זה כל כך מושלם שזה פה, שאני חייב להושיט את היד לשם ולהחזיר אותה חזרה לפה ולכתוב משהו. אבל זה מושלם כאן עכשיו. אבל השינוי עצמו הוא גם מושלם. הדבר הכי מושלם במציאות היה שעד שלי תהיה פה בלי שום קשר לשום דבר, אבל אף על פי כן... אבל השינוי עצמו מושלם. אני שמח בשבילך. אם זה מספק אותך, סבבה. למה אתה עומד לפעמים? גם זה מושלם. לא משנה, אני שמח בשבילך. אתה הגעת לדרגת מורה רוחני. אתה אומרים לו, אם הכל מושלם, אז למה אתה עושה? הוא אומר, כי גם השינוי מושלם. אוקיי, בסדר גמור. לפי הטענות שלך, אני לא אומר. לפי הטענות שלי. נכון. אני אומר שיש פה פרדוקס. כי אם אתה אומר שכל פעולה היא מושלמת בפני עצמה, זה עוד איכשהו אפשר להגיד שזה הגיוני. אני חושב שתכלית המציאות זה להושיט את היד ימינה. אולי, אבל אם זאת האמת שלך, אז כיצד זה ששינית? זאת אומרת, עכשיו, אם הלב שלך לא מצליח בראש שלך לעשות סדר, אם זה מושלם בעיניי, למה אני משנה? אז אתה לא יכול לחוות את החוויה הזאת. שזה בעצם היותר פנימי של העניין. רגע, לפני שאתה קופץ. זה בעצם כמו להגיד למה נוצר היש מן כלום. נכון. כמעט. נגיד, אותו זה אותו ז'אן. אותו ז'אן ואותו מושג. רגע, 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 ותתרכזו. בסופו של דבר, לעשות פעולה לשמה, זה עוד הגיוני. אבל לעשות פעולות לשמן, זה לא הגיוני. למה לא? כי אתה בעצם אומר שיש יותר משלמות אחת. כי לעשות פעולה לשמה, פירושו שהפעולה עצמה היא שיא השלמות של המציאות. שזאת אומרת, אוקיי, אולי במוח שלו, מבחינתו, מושלם לעשות עם היד ככה. מי יודע? אבל, אז בן אדם נגיד, לדוגמה נגיד שאת, תנסי לעשות פעולות לשמן. זאת אומרת, כל פעולה שאת עושה, זאת המציאות המושלמת. זאת המציאות המושלמת. זאת המציאות המושלמת. עכשיו, איפה זה התחיל להציג לך? רגע, אבל אם אני באמת חושבת שזה מושלם, למה אני משנה? אבל כל רגע הוא חדש. מה זה קשור? אז כל רגע יש מציאות חדשה. אז את לא משנה. מה זה קשור? כן משנה, למה לא? את מבחינתך בלב שלך אומרת, אני רוצה לשנות שזה יהיה מושלם. אוקיי, שינית, למה צריכה להמשיך לשנות? פעולה שנייה מושלמת. כן, הבנתי, הבנתי, הבנתי. כי את אומרת, כי עכשיו משהו אחר מושלם בעיניי. אז המושלם הקודם זה לא היה מושלם מושלם, מושלם לעכשיו. למה? זה מה שזה אומר. למה? שאני מבחינתי, אני אסביר לך, שאתה מסדר את הבית. לא, יש מושלם נצחי, יש מושלם רגעי. תראה, נגיד שבן אדם מסדר את הבית, נגיד אתה, דוגמה. נגיד, מרכיבים לך, מה מרכיבים הבית? מנורה. שמכווננים, שצריך לכוונן, לא, מנורה, אוקיי, נגיד מנורה. טלוויזיה. עכשיו מישהו עומד על הגג, מתחיל לכוון את הזה, מכוון, מכוון, אתה אומר לו, מושלם. מה פירוש מושלם? אל תשנה יותר. לא מושלם? אם אתה אומר לו מושלם, הוא ממשיך לשנות. אמר לו, אבל אמרתי לך, זה מושלם, אל תשנה. נכון, זאת אומרת מושלם. מושלם עם סיבה. לא, רגע, אבל זה לא משנה, המושלם, פירושו אני שלם שככה אני רוצה שזה יישאר. מבחינתי ככה זה יישאר. עכשיו אין דבר כזה, זה מושלם, אבל בוא נשנה. אבל אמרו, זה מושלם, מה אתה נוגע? זאת אומרת, אם את אומרת, כל פעולה היא מושלמת, אבל רק לעכשיו, ברגע הבא אני אשנה עוד פעם, אז מה, זה לא מושלם. אבל זה במסגרת... זה לא מושלם ומושלם, זה מושלם, אתה יודעת. מי שאין לו כסף לקנות את המושלם תמיד, אז הוא קנה את המושלם פשוט. ביום אחר, אני חושב אותך, אתה אומר שבשכל אחר, גם זה מושלם וגם זה מושלם, ולמרות שיש פרדוקס במה שאתה אומר, שניהם ביחד מושלמים, כי מהצד של האמת זה... הכל, אומנם אפשר לתפוס את זה, אבל הכל ביחד זה... אתה לא מאמין איזה גביר אתה אומר. לא, לא. אתה במקרה תפסת אותי, ביום אותו באותו יום, תפסת אותי ביום הנכון. זה בדיוק מה שאני הולך להגיד תכף. שמעת מה אומר? עוד פעם, אני מסביר, זה בעיקרון דבר שהוא לא הגיוני. אם המוח לא מסוגל לתפוס, אם המוח של הבן אדם לא מסוגל לתפוס את זה, הוא לא יכול לעשות פעולות לשמן. אי אפשר, אתה יכול במקסימום לעשות פעם אחת כל החיים, דבר אחד שתחווה אותו כמושלם, וזהו. אתה לא יכול לעשות עוד פעם פעולה מושלמת. כי לחוות שמשהו מושלם, פירושו לחוות שסך כל מה שאתה רוצה זה את הדבר עצמו. לחוות שדבר מושלם,
פירושו שכל מה שאתה רוצה זה הדבר. לדוגמה, נגיד שבן אדם יש לו תסכולים, בעיות, הוזיז את היד, זהו, הגיע להערה רוחנית, זהו, אין לו שום חיסרון, כאילו ממש חווה עושר אבסולוטי שכל הרצונות שלו יתמלאו. ואני קרא בשלם, כי אם אתה אומר, עשיתי את הפעולה, ועדיין הרצון שלי, יש לי דברים שחסרים לי, זאת אומרת שהפעולה הזאת היא לא מושלמת. היא לא הצליחה למלא אותך, היא לא מספקת אותך, אתה רוצה עוד דברים, היא לא הסוף, היא לא הסך, היא לא הכי טוב בעולם. זאת אומרת שבן אדם אולי יכול להגיע פעם אחת בחייו למצב שהוא יעשה משהו אחד בשביל המשהו. זאת אומרת, הוא עושה את הפעולה בשביל הפעולה עצמה. אבל אם בן אדם יתחיל לתרגל, לעשות את הפעולה, כמו היה מישהו שאמר, הדרך הכי נכונה לחיות זה תעשה את מה שאתה צריך לעשות, משהו כזה, כאילו... אז מה זה אומר, תעשה את מה שאתה צריך לעשות? תעשה. תעשה את מה שאתה צריך לעשות וזהו. איזה תובנה גדולה. פשוט. אוקיי. אז הוא לא יפסיק לעשות. כן, אוקיי. עכשיו, אני אומר עוד פעם, נגיד שבן אדם ינסה להיות רוחני וינסה... השאלה היא למה אמרתי את... אוקיי, מה אמרתי עכשיו? אם בן אדם ינסה להיות... רוחני. מה קודם אמרתי? מורה רוחני. למה עכשיו במורה רוחני ירדתי לרוחני? אולי רוחני זה יותר גבוה ממורה רוחני. מורה רוחני. קודם כל, שמת לב, קודם אני חשבתי להגיד, אני התלבטתי להגיד, אם בן אדם ינסה להיות, ואז אמרתי מורה רוחני או רוחני, התלבטתי מה להגיד, אז אמרתי רוחני. עכשיו, קודם אמרתי, לא הגעת למורה רוחני. למה עכשיו אמרתי רוחני? מה ההבדל? רוחני זה יותר מחויב, יותר כללי, יותר פתוח. מורה רוחני... יותר מחויב, יותר אפשרי. אפשר, אני אגיד שזה אפשרי. כן, אבל מה המשמעות של זה שירדתי לדרגת רוחני ולא מורה רוחני? יש משמעות לזה. מורה יש לו את התשובות. מה שהתחלתי להגיד זה כזה דבר, שאם בן אדם ינסה להיות מורה רוחני, אחר כך אני אסביר למה אמרתי רוחני, ואני עדיין נשאר לרוחני, בואו תראו את אותו משפט. וזה פתוח. כן, אבל מה זה אומר בהקשר? מה זה, איזה מסר אני מעביר שונה אם אמרתי מורה רוחני או רוחני? למה המשמעות שלך עבור זה? אוקיי. תכף תראו. אם אני אנסה להיות מורה רוחני ונסה להגיד לעצמו כל מה שאני עושה, אני עושה לשם הדבר עצמו, מי שיגיד לו אתה שקרן זה הלב שלו, כי את מי אתה מרמה? כאילו, אם בעיניך זה מושלם, למה המשכת לכוון את הטלוויזיה? אם התחנה מכוונת טוב, בשביל מה אתה משיך לכוון אותה? אז הוא יגיד, לא, אבל אני נהנה מהשינוי עצמו, כן, באמת, אז למה שהטלוויזיה מכוונת וזה מושלם, אתה לא ממשיך, שהאוכל, שאתה מבשל אותו, יש את השלב שאתה אומר, זה מושלם, לא להמשיך. למה לא להמשיך? תמשיך, תשרוף אותו, תהנה מעצם זה שאתה מחרים את האוכל, למה לא? לא, אבל אם זה מושלם, לא משנים, אז למה אם זה מושלם? אז זאת אומרת, יש אזורים שכשזה מושלם אתה משנה, ויש אזורים שכשזה מושלם אתה לא משנה. אבל עכשיו יש לנו שאלה הפוך גם כן, שאתה אומר... נגיד בן אדם אומר, נגיד בן אדם נגיד ישן, או נגיד סביר, מפסיק לאכול, למה? הוא אומר, זה מושלם, זהו. אבל אם אתה נהנה בעצם מהאכילה עצמה, אז מה אם אתה סביר? תמשיך לאכול, אתה אמרת שאתה נהנה מהאכילה עצמה, נכון? אז מה אכפת לך אם אתה סביר או לא? תוכל, תוכל. למה אתה מפסיק לאכול בדיוק כשהפסקת להיות רעב, הפסקת לאכול? בדיוק אז, את מי אתה מרמה שאתה עושה את זה בשביל שזה כאילו... הבנת אותה למשפט הזה? מה הבנת אותה? שאתה עושה את זה בשביל משהו תמיד. לא בשביל הדבר עצמו. כן, במקרה, כל פעם שהוא סביר הוא מפסיק לאכול. כאילו, מי אתה מרמה את עצמך? אתה מרמה את עצמך. עכשיו, קודם אמרתי, אם אתה מורה רוחני. אחר כך אמרתי, אם אתה רוחני. לא, אבל במקום להגיד מורה רוחני, אמרתי, אם אתה רוחני. למה? כי כשאמרתי אם אתה מורה רוחני, זה בעצם לפסול את המורה הרוחני. אמרתי, למה להיכנס במורה רוחני? בוא להיכנס בכל הרוחניים. בוא נעלה את הרף. כל הרוחניים גרועים. כמו שאמרתי לך, אבל אני חמחוי, אבל זה לי אותו. כן, זה שכולם יודעים שיש הבדל בין מורה רוחני לרוחני. השאלה היא, אבל מה המשמעות במשפט עצמו? איך זה משנה את משמעות המשפט? קבעת לכלל הקבוצה. אם אני אומר לה, אם תנסי להיות מורה רוחני, בעצם היא לא תרצה להזדהות עם מורה רוחני. ואם אני אומר לה, אם תנסי להיות רוחנית, בעצם מעכשיו היא גם לא תנסה להיות רוחנית. כאילו אם אדם התביישה... סער על כל הקבוצה. בדיוק, בדיוק. כאילו תעשי איקס על כל הקבוצה. טוב, בקיצור, מה המסקנה האופרטיבית? שיש רק דרך אחת לעשות פעולות לשמן. פעולות לשמן. למרות שתכלס, אפילו פעולה אחת אי אפשר לעשות אותה לשמן. לא רק שאי אפשר לעשות כאן פעולות לשמן. שנייה לפני שאתה מת.
לא, גם לא, גם לא, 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 לא נכון. מה שאתה אומר פעולה לשמה בעצם, אתה מחבר את הסיבה, ושהסיבה בתוצאה היא אחד. גם פעולה אחת אי אפשר לעשות אותה לשמה. נכון, אתה לא נמצא בשביל דבר כזה. גם פעולה אחת אתה לא יכול לעשות לשמה. כי פעולה זה משמעות סופית, ולשמה זה אין סופית. אז אי אפשר אפילו אחד לעשות לשמה, אתה לא יכול, לא רק שאתה לא יכול לעשות הרבה לשמה, אפילו אחד מוגדר אתה לא יכול לעשות לשמה. לשמה זה מחויב, זה סוף. במסגרת הסכר, מסכים. טוב, אבל, זה דבר שנקרא, איך קוראים לו? איך קוראים לו? אין שכל. כלום. אין שכל הכל, לא, לא, כלום זה שכל, כלום זה שכל, יש ואין, שניים שכל. שכל כזה, שכל כזה, יש, אין שכל, זה מעבר ליש ואין. בכל מקרה שמה, כל אפשרי. ושמה אפשר לחשוב שזה מושלם, ושזה מושלם. עכשיו שזה לא הגיוני, כי אם זה מושלם, איך זה מושלם? עכשיו זה יגידו, לא, גם זה מושלם, וגם זה מושלם. זה אומר שלא הבנת מה פירוש המילה מושלם. מושלם פירושו שלם. זה מושלם, זה כשעצמו לא יכול להיות, לא רק שלא יכול להיות שזה וזה מושלם, זה לא יכול להיות מושלם, כי המילה זה פירושו לא מושלם. כי אם זה השלם, מושלם פירושו המציאות. יש רק דבר אחד מושלם, המציאות האינסופית כמציאות היא מושלמת. כל השאר זה חלקים שלה. להגיד זה מושלם, פירושו זה מציאות אינסופית. אבל זה מציאות אינסופית? זה לא מציאות אינסופית. רגע. זה צמצום, מושלם, זה אינסוף. אבל זה מסגרת השכל, מי אמר שזה לא? רגע, בשכל אי אפשר. אוקיי. בשכל. זה מושלם, זה לא מוגדר, לא בזה. בשכל, לא רק שאי אפשר להגיד גם זה מושלם וגם זה מושלם, אי אפשר להגיד אפילו לדבר אחד זה מושלם, כי שום דבר לא מושלם. רק המציאות מושלמת, ולכן שום דבר לא מושלם. שום דבר בפני עצמו לא מושלם. אבל, בין שכל, אתה יכול להגיד זה מושלם, וזה מושלם, זה שווה סך כל הדברים, וזה שווה סך כל הדברים. איך זה יכול להיות? יכול להיות, מי יודע. אבל, מה הצרה? אם אתה בעין שכל, אז עכשיו יכול להיות שאתה כבר עושה דבר לשמו, ותוך כדי שאתה עושה אותו לשמו, אתה בכלל לא רוצה לעשות אותו. אתה אומר, אבל איך זה יכול להיות? בשכל, מה בן אדם אומר? בשכל הוא אומר, תראה, אם אני אעשה את זה לשם הדבר עצמו, אז חוויתי עושר, חוויתי זה למה. אבל באין שכל, את יכולה להגיע מרוב שכבר אין היגיון, את יכולה להגיע למצב, מה ההפך שלי, מה ההפך שלי שמו? שאני הכי לא רוצה את הדבר. לא, לא, זה לא הפך, זה ממוצע. למה? יש, אני רוצה לרקוד כדי לרקוד. יש, אני רוצה לרקוד כדי להצליח בתוכנית, ויש, אני לא רוצה לרקוד. כי אני לא רוצה להיכשל בתוכנית, ויש, אני לא רוצה לרקוד כי אני לא רוצה לרקוד. יש, אני רוצה לרקוד כדי לרקוד. יש, אני רוצה לרקוד כדי לנצח. יש, אני לא רוצה לרקוד כי כואבת לי הרגל. ויש, אני לא רוצה לרקוד כי אני לא רוצה לרקוד. אז מה ההפך של אני רוצה לרקוד כדי לרקוד? אני לא רוצה לרקוד כי אני לא רוצה לרקוד. בלי שום קשר לשום דבר. ואם תזכה בתוכנית, כן? תסביר לו. זה ההפך, זה לא אותו דבר. לא, זה הקיצון, זה ההיפוך המוחלט שלו. זה ההיפוך המוחלט של אותו דבר בעצם. לא, מה פתאום? למה? יש לעשות פעולה לשמה. לשמה, מה הכוונה? כשאתה אומר לשמה, למה אתה מתכוון? אני מתכוון שהסיבה והתוצאה היא אחת. דבר איתנו בשפה אנושית. בלי אינטרס. לא, כן, בסדר, אז אני לא רוצה לעשות בלי אינטרס. מה זה בלי אינטרס? עוד פעם, יש אני רוצה לרקוד, יש אני רוצה לרקוד כי בא לי שהרגל הזאת אז הוא שמאלה, זה הסיבה. אוקיי, יש אני רוצה לרקוד כדי לנצח בתוכנית שמתחילה מחר. אוקיי, יש, נכון? אתה לא מוטפת מחר? יש, אני לא רוצה לרקוד כי אני מפחד להתפדח בתוכנית שמתחילה מחר. יש, אני לא רוצה לרקוד כי אני פשוט לא רוצה שהרגל הזאת אז הוא שמאלה. זה לא קשור לשום דבר. הרגל הזאת, שמאלה לא רוצה שתהיה שם. רוצה שתשאר פה, לא שם. זה ההפך, הקיצון. אני מבין מה שאתה אומר. יש אהבה לשם שמיים, ושנאה לשם שמיים. אהבה לשם שמיים, אני רוצה את הפעולה עצמה. שנאה לשם שמיים, אני לא רוצה את הפעולה לשם שמיים. מי הבין? את הבנת? את לא הייתה? איפה להסתיר? יש, אני רוצה את הבחור. כי אני רוצה אותו, בלי שום סיבה, שום הקשר, שום עניין. בא לי לראות אותו בבוקר, ככה. ככה? ככה. אוקיי. יש, אני רוצה לראות אותו, כי
הוא מבין לי פה, כי נחמד לי איתו. אבל ככה זה יצא לך לעשות. חכה רגע, כי נחמד לי איתו. יש, אני לא רוצה לראות אותו, כי לא נחמד לי איתו. ויש, אני לא רוצה לראות אותו, כי אני לא רוצה לראות אותו. אז זה אותו דבר, רצית מסך לראות. נכון, זה פעם של פעם. אז מה, אבל אני מסביר לך בקיצון, בקיצון. בסדר, בסדר, בסדר. עכשיו, מה שהתחלתי להגיד, שבאין שכל, רק באין שכל את יכולה להגיע למצב שאת עושה פעולה בשביל לעשות את הפעולה. אבל איפה פה הבעיה הרצינית? כי באין שכל את יכולה להגיע למצב שתוך כדי שאת עושה את הפעולה כדי לעשות את הפעולה, את גם כן 100% לא רוצה לעשות אותה, כי את לא רוצה לעשות אותה. וזה מה? מה קשור אותו דבר? היא רוצה להגיע לחוויה רגשית מסוימת. היא רוצה להגיע לחוויה רגשית שבה היא עושה פעולה, והיא חווה שהפעולה מושלמת, למרות שהיא משנה ולמרות שזה צמצום. סבבה, אפשרי. תצאי מהשכל, זה אפשרי. אבל אז את נכנסת לפרדוק, לקונפליקט מסוים, כי אז אף אחד כבר לא מתחייב לך שתוך כדי שתעשי את הפעולה לשמה, יכול להיות שתוך כדי שעשית פעולה לשמה, לא רק שלא תרצי לעשות אותה, אלא תסנאי בתכלית השנאה את הפעולה הזאת, ובכל זאת תעשי אותה, כי כל כולך רוצה לעשות אותה. איך באין ספר? אה? כאילו, היא גם רוצה וגם לא רוצה בזמנות? לא, היא 100% יותר מזה. היא 100% רוצה לעשות את הפעולה הזאת, והיא 100% כל כולה, בלב שלם, לא רוצה לעשות את הפעולה הזאת. בו זמנית. עוד פעם, כדי להגיע לאחד מהם, אתה צריך להיות באין שכל. אבל באין שכל, אתה יכול גם להיות בשניהם בו זמנית. כי בשכל יש לך היגיון שאומר לך, אני רוצה או לא רוצה. אבל באין שכל אין את ההיגיון של רוצה או לא רוצה, ואז עכשיו שאין היגיון של רוצה או לא רוצה, אז אתה יכול במכה אחת גם 100% לרצות לעשות את זה, וגם בו זמנית 100% לא לרצות לעשות את זה. נו, אז מה הבעיה? כלום, שתדע, היא רוצה להגיע לאין שכל, שבו היא תוכל ליהנות בלב שלם ממה שהיא עושה. אמרתי לה, סבב, אבל יכול להיות שכשאני אתן לך את החבילה הזאת, תיכנס וירוס, שתוך כדי שתעשי, את גם 100% לא תרצי לעשות. כרגע ההיגיון שלך שומר עלייך, בזה שכשאת עושה פעולה, או שאת רוצה או שאת לא רוצה. אבל אם תהיה בין שכל, יכול להיות שתגיד לי מצב, שגם תוך כדי שכבר תרצי את לא תרצי. נגיד, היום, לפעמים יש לך יום רע, יום טוב. אבל לפחות שיש לך יום טוב, את אומרת, היום זה יום טוב. אם תהיה בין שכל, יכול להיות שתמיד יהיה לך טוב, כי בהיגיון לא יכול להיות שתמיד יהיה טוב. בוא נלא עוד כמון. בהיגיון לא יכול להיות שתמיד יהיה טוב, כי כדי שיהיה לי טוב, אני צריך שיהיה לי רע. בין שכל הכל אפשרי. יכול להיות שתמיד יהיה לי טוב, בלי שיהיה רע. אוקיי, סבבה. אבל כשניתן לך את הטוב הזה, גם יכול להיות שתגיע למצב שכשתקבל אותו, אתה תרגיש רק טוב, אבל בו זמנית גם כן אתה רע. אבל אם אתה בין שכל, אז אין לך שום בעיה עם זה, מה הבעיה עם זה? רק אין לך בעיה? אבל יכול להיות שגם אין לך רע בטוב. אני אסביר עוד פעם. בשכל שלנו... שם הרע והטוב הם אחרים, כי אין גבולות ברורים בין טוב לרע. טוב הוא רע, רע הוא טוב, הוא גם רע, הוא גם טוב, רק רע, רק טוב, יש שם הסיפור. זה סתם, זה כאילו... סתם, נכון, מיותר לגמרי. שאלה פה. אני מסביר עוד פעם. יש שני חוקים... את מי את שואלת? את השכל או את אין שכל? מאיזה צד את רוצה? מצד של השכל? מצד השכל יש יתרונות וחסרונות באין שכל. מצד אין שכל את רוצה? מצד אין שכל? כן. לא יודע מה שאלת. לא יודע מה שאלת. אמרתי לא אכפת לו, לא יודע מה שאלת. גם תסתכלי עוד פעם, עוד פעם תתרגשו. יש שני חוקי משחק. יש משחק של טוב ורע, ויש משחק של אין הבדל בין טוב ורע. עכשיו, המשחק של הטוב ורע, המשחק של השכל, כדי להרגיש טוב, אתה חייב לפני כן להרגיש רע. להרגיש רע, אתה לא יכול ליהנות בי שתסבול לי, אפשר לך, אתה בן אמר, לא, אני רוצה טוב בלי רע. זה לא הגיוני. לא, אבל אני רוצה אבל תכן. אוקיי, צא מהשכל. איך יוצאים מהשכל? כל הלימודים הרגילים. אוקיי, תפתח את השכל, תגיע לקצה, תראה דבר ביפוחו, רע, יצאת מהשכל. ואז שיצאת מהשכל, עכשיו התודעה שלך יכולה לחוות דבר ביפוחו בו זמנית. אם אתה יכול לחוות דבר ביפוחו בו זמנית, אז אתה יכול להרגיש טוב. גם בלי שיהיה רע. אוקיי? אבל אז אתה יכול להגיע למצב שכל הזמן טוב לך. אבל יש פה בעיה מאוד קשה. כי פה בשכל, כשטוב לך, אז טוב לך. אבל שם, באין שכל, מצד אחד יכול להיות שתמיד טוב לך, אבל מצד שאתה מגיע לצרת כל כך גדולה, שיכול להיות שגם כשטוב לך כבר לא באמת טוב לך. ולמזלך הגרוע, אתה לא יכול שיהיה לך יותר טוב, כי כבר טוב לך. בשלמות. זאת אומרת, פה נגיד שרע לך, אתה אומר, בוא אני אעשה משהו שישמח אותי.
אבל אם אתה באין שכל, ואחד לך, אתה לא יכול להגיד בוא נעשה משהו שישמח אותי, כי אני שמח ב-100%. אי אפשר יותר. נגיד לדוגמה שפה בשכל חסר לך משהו, אתה אומרת בוא נמלא אותו, את החיסרון. אבל אם את מגיעה למצב שאין לך שום חיסרון, ובכל זאת את עושה משהו ורע לך, עכשיו את לא יכולה להגיד בוא נמלא את החיסרון, כי אין לי חיסרון. אז כאילו נתקעת עם חיסרון שאי אפשר למלא אותו, כי אין חיסרון, אז אי אפשר למלא את החיסרון כי הוא לא קיים, אבל הוא בכל זאת קיים, יש פה... אין עשייה, אבל יש עשייה לשמה. יש גם עשייה לשמה, יש עד, יש הכל, בקיצור, יש מה שאת רוצה, יש. הבנו את הפרשייה הגומה הזאת? מה זה הבנו? זה לא מובן. טוב, בבקשה תיתן את הסיכום שלך לפרשייה. אתה רוצה לעשות פעולה לשמה, המזל לשכל, זה דבר שהוא בלתי אפשרי. למה? כי תמיד אתה עושה את זה בשביל משהו. אתה רוצה להרגיש טוב, אתה רוצה להרגיש רע, אתה... יש איזשהו משהו, יש סיבה ותוצאה. כשאתה פועל מהצד של האינסף... לא, רק זה, המהות היא שאתה לא יכול לחוות דבר כשלם בשלמות אינסופית. המוח שלך לא יכול לתפוס, המוח שלך לא יכול לתפוס שום צורה בעולם בגודל אינסופי, ולכן לא יכול להיות שתחשוב שמשהו מושלם, ברמה האקסימטית, לא יכול להיות שתחשוב שמשהו מושלם, כי אתה לא יכול לדמיין שום דבר מושלם. השלמות לא יכולה להיכנס למוח, ולכן אתה לא יכול לפעם לחוות שמשהו מושלם. חידדתי יותר לקיצון. המוח לא יכול לתפוס אינסוף, הוא לא יכול לתפוס שלמות, ולכן הוא לא יכול לעולם לתייג את השלמות על צורה. ולכן לא יכול להיות שבן אדם עושה צורה כי הוא חושב שהיא מושלמת, כי המוח לא יכול לתפוס שלמות. אבל מצד שני, אני שמעתי שאתה אומר שהמוח שמוגבל, שהוא לא יכול לתפוס את האינסוף, זה לא אומר שהוא לא יכול לנסות לתפוס את האינסוף, ואז הוא לא יכול לדעת אף פעם... לא, אני טוען שהוא כן יכול לסוף. שנייה, לא רק שהוא יכול לנסות, הוא גם יכול לתפוס. אוקיי, אבל אתה לא יכול לדעת אף פעם אם תפסת את זה או לא תפסת את זה. נניח אתה נמצא בספר הרגיל, ואז בשביל לנסות לתפוס את האינסוף, אתה למעשה עושה אינסוף פעולות. לא, יש פעולה מאוד ספציפית שאתה עושה כדי לתפוס את האינסוף, אתה נכנס למהות והגעת לאינסוף, זה לא מסובך. זאת אומרת שאם המוח, ספר המוח... אתה פשוט צריך במכה אחת לרוץ עד הסוף, וזהו. אתה כאילו צריך לרוץ, כאילו נגיד שכל פעם אתה רץ, וזה מוכר לך. שמעתי בפרק שאתה מסביר של שכל שהוא סופי ומוגבל, איך לתפוס את האינסוף. הנה, אני מסביר לך את זה עוד פעם, לא בווידאו, עכשיו אני מסביר לך. פשוט קח דבר אחד, ותחקור אותו עד לעומק אינסופי. אז את מי תפגוש? את אינסוף. מה זה עומק אינסופי? לא לרוחב, לא עומק, דוך, פנימה. מה זה, מה זה, למה זה, למה זה, עד שתגיע לסוף. לסוף של האינסוף. לא, הסוף זה התחלת האינסוף. לסוף של הסוף. או שאתה לא תגיע לאינסוף. אתה תגיע, אתה תגיע, אתה תגיע. אבל אם לא תגיע לסוף, אז עדיין אתה... אתה תגיע, מה זה אם לא תגיע? אתה תגיע. אין אפשרות לא להגיע. אתה תגיע, אני מסביר לך. אני חזרתי את זה פעם. הסיבה שבן אדם לא יכול לחוות שלמות בפעולה, כי המוח לא יכול לתפוס שלמות. ולכן לא משנה איך צריך את זה. אתה יכול לחשוב על כל המספרים בבת אחת. אם לא, אתה לא יכול לעשות שום פעולה מושלמת. למען, תבנת כאילו את החידוד יותר ברמה המופשטת. כל זמן שאת לא יכולה לחשוב על כל המספרים בבת אחת, כל זמן שאת לא יכולה לדמיין את כל הזמן כולו, כל זמן שאת לא יכולה לדמיין את כל המקום כולו, במחשבה אחת, את לא יכולה לעולם לעשות פעולה ולחוות שהיא מושלמת, כי המוח שלך לא יכול לתפוס מה זה מושלם בכלל. אם תגיעי ליום שבו את מסוגלת לדמיין את כל המקום ואת כל הזמן בבת אחת, את יכולה לעשות פעולה כמושלמת. בהמשך של זה, שבשביל לעשות פעולה לשמה, במצב של האין שכל, אז יש גם לעשות לשמה וגם את הפעולה לשמה, גם בשביל התוצאה, ושניהם ביחד, למרות שזה לא הגיוני. לאיפה זה נכנס לבעיה, ובגלל שזה לא הגיוני, גם הבעיות הלא הגיוניות נכנסו. כאילו הפתרון, יש בעיה, והפתרון שלה הוא לא הגיוני, אבל ברגע שפתרת בעיה ופתרון לא הגיוני, עכשיו נכנסו לך בעוד גם לא הגיוניות, שמהתחלה לא חשבת, כי חשבת בצורה הגיונית. עכשיו הרי שהגענו ללא הגיוני, אז גם הבעות הלא הגיוניות נכנסו פנימה. אז אם זה לא הגיוני, אז גם לא מפחיד, לא מפחיד אותך. אתה בטוח. מה שאתה אומר עכשיו, אתה מדבר בצורה הגיונית. אבל בלא הגיוני, הכל יכול להיות. אז יכול להיות, למרות שזה לא הגיוני, זה מפחיד אותך. אוקיי. יש פה מהלך יפה, כי
בשכל אתה רואה בעיה, בוא נפתור אותה באין שכל. אבל אתה לא יודע מראש את העלויות של זה שיווצרו לך מכך שתפתור את הבעיה השכלית באין שכל. כי אם תפתור בעיה שכלית באין שכל, עכשיו גם קיבלת את החסרונות של אין שכל. וכל מה שאני אומר... כתוב בסדר. לא. כל מה שאני אומר, זה רק על זווית מסוימת של אין שכל. כי יש אין שכל מסוים שבו אין יתרונות ואין חסרונות. וזה עצמו יתרון או חיסרון, זה שאלה מעניינת.